הסרטון הזה הוא לבנות בלבד, כי אני הולכת לדבר על דברים מאוד מאוד אישיים של בנות, אז גברים, אין לכם מה לעשות פה, תגללו בקיצור. טוב, תקשיבו, אתמול היה לי יום קראטה, כאילו אני לא צוחקת, אני גם קיבלתי מחזור בבוקר, ומאז אין שעה שלא בכיתי, היה לי את היום הכי הזוי שהיה לי בחיים, ליטרלי תראו את התמונה שלי, כאילו אני נראית זוועה, אבל ככה הרגשתי כל היום, עכשיו אני אספר לכם בדיוק מה היה לי, רק בנות יבינו אותי, רק בנות יבינו אותי, אני לא צוחקת. תקשיבו, יש לי גם היום חתונה, אז אני הולכת לעשות האיפור נראה לי מעכשיו, כי אני לא אספיק כלום. קיצר, אתם לא מבינות מה היה לי אתמול, אני אגיד לכם בדיוק איך זה התחיל ואיך זה נגמר. תבינו שהשעה 7 בבוקר, אני אחרי שתי קפה, ועוד שנייה גומרת את החפיסה הזאת של השוקולד. אתם מבינות מה זה מחזור אצלי? אני קמה מרעב, קמתי ב5 בבוקר רעבה אחרי שתקעתי לאפה שווארמה אתמול בלילה. מה יש לי? אני יודעת שאני קניתי בעצם אוטו חדש, עכשיו שתבינו, קניתי אותו לפני יומיים, ומהרגע שבעצם לקחתי אותו, הוא היה בחנייה, לא הזזתי אותו, כי אמרתי טוב, אני לא מפחדת לגעת לו וזה. אתמול הייתי אמורה לנסוע איתו בעצם פעם ראשונה, כי באמת היה לי יום שאני מתארחת בפודקאסט, ואחרי זה היה לי קמפיין וצילומים וזה, אמרתי יאללה, יום חדש, אני אעשה נסיעה חדשה עם האוטו, התרגשתי וזה. קיבלתי מחזור, אני אתקח בבוקר, אני אעשה בייביליסט, אני אעשה איפור של החיים וזה. כולי התארגנתי וזה, אני כבר מוכנה לצאת, אפילו אמרתי יאללה, יהיה לי אולי איזה 10 דקות שאני אגיע לפני, אני אנוח, אני אעשה טאצ'אפים וזה. אני רק ניגשת לאוטו, האוטו בחנייה שלי, הוא לא יצא מהחנייה, עדיין לא עשיתי סיבוב ראשון, לא עשיתי נסיעה עם האוטו. עוד לא יצאתי מהחנייה, בן אדם שם ברזלים בדרך ליציאה מהחנייה. עכשיו, אני לא ראיתי את זה כי מקאיה, אגב קניתי קאיה פיקנטו, תודה. בא לי לקרוא לה או פיפי או פרינסס, נראה לי פרינסס, תגיבו לי מה יותר מתאים לאוטו, סבבה? כי זה אוטו כזה נשי של בנות וזה. קיצר, בן אדם שם ברזלים, אוי מה יש לי פה, בן אדם שם ברזלים, אני עוד לא יצאתי מהחנייה, בום, עליתי על הברזלים, שמעתי בום בום בום. עכשיו אני רואה שחור, אמרתי לא, אין מצב, עדיין לא נסעתי עם האוטו, נסיעה אחת, וכבר נדפק לי האוטו, כאילו, קוסומו, מה? לא הבנתי בכלל, ממש כאילו התחלתי לראות שחור, עכשיו למזלי אח שלי הגדול, היה כאילו בדיוק איתי באותו זמן, כי הוא גם חונה אצלנו, והוא ראה אותי מתעצבנת, אמרתי לו, למה אתה שם ברזלים? זה מסוכן, אנשים יכולים להיפגע מזה, הנה האוטו שלי, זה אוטו חדש, יאללה, אוטו חדש, עדיין לא יצאתי איתו מהחנייה, מה, אתם רציניים? כאילו, כבר נדפק האוטו. קיצר, אני התחלתי להיכנס לקרייסיס והתחלתי לבכות. כל האיפור שיער שעבדתי עליו שעתיים, הלך כפות, אתם חייבות לראות, כאילו, זה הזיה. עכשיו, עזבו שכאילו בתכלס לא קרה משהו לאוטו, אבל אני באותו רגע רואה שחור, אין, הלך לי האוטו, אני לא מאמינה וזה, מבחינתי נהרסתי כל היום, גם אני במחזור, שבמחזור, סליחה, אני באמת, זה כמו האנשי זאב שבירח מלא, הופכים להיות מפלצת, אז אני במחזור הופכת להיות מפלצת. לא רואה בעיניים, המשפחה שלי ויובל יודעים, לא להתקרב אליי שאני במחזור, אף אחד לא מדבר איתי, אף אחד לא מציק לי, אני לא רואה בעיניים, אני לא, תקשיבו, ההורמונים שלי משתוללים, אני באטרפים, אני כאילו, מישהו עושה לי משהו, מישהו אכל לי את המילקי? אני שוברת אותו, ככה, אני לא מסוגלת, אני באמת במחזור, מישהו רק מעצבן אותי, טיפה מעקיץ אותי, אני הופכת להיות ככה, מפלצת, נשבעת. קיצר, אז אני לא ראיתי בעיניים, התחלתי לצוח לאבא שלי, הרסו לי את האוטו! די! וזה, ואני כאילו כולי בוכה וזה, וחושבים כאילו משהו קרה, גם יובל, הוא היה בטוח משהו קרה, ואני כאילו, אוטו שלי, ככה וזה. לא רואה בעיניים, כל הדרך אני בוכה, כל האיפור שלי, כולם עוצרים אותי ברמזורים, עושים לי, למה את בוכה, ואני כזה, לא מצליחים להבין באיזה שירוק כזה, הם כאילו חושבים שאני מוזרה ופשוט נוסעים. קיצר, הגעתי לפודקאסט, כולי בבכי וזה. עכשיו תקשיבו, הפודקאסט היה עם שני רוק, ככה, מתוקה הזאת, היא השתתפה בחיים הסודיים של בני 4, עכשיו, ההורים שלה היו מה זה חמודים, כי כאילו איחרתי באיזה רבע שעה, והם כאילו אמרו, ברור, אנחנו מבינים, הכל בסדר, וזה, הם גם כאילו מה זה הרגיעו אותי, אמרו לי, ליר, זה כלום, כולה הגומי יצא, זה כלום, וזה, אז קיצר, זה מה זה הרגיע אותי, אבל בתכלס אתמול צילמנו פודקאסט, שהיה פודקאסט נדיר, מעניין ברמות, ואתן לא מוכנות למה שאני אומרת שם, באמת, אני חשפתי שם דברים, שלא חשבתי שאני אחשוף, אז חכו לזה. קיצר, תקשיבו, ישר התאפסתי לעצמי, עשיתי לעצמי מהר איפור וזה, תיקנתי אותו, ואז סיימנו את הפודקאסט, וישר אחרי זה היה לי צילומים בפתח תקווה, צילומים מה זה חשובים באמת לקמפיין, מה זה חשוב, של שטראוס בפתח תקווה, ועמותה מהממת שבעצם באה לקדם את זה שאלימות היא לא הפתרון. בקיצור, היה לי מדהים שם. עכשיו תחשבו שאני כל הדרך חזור גם בוכה, כי אני עדיין בקרייסס, אז עוד פעם הייתי צריכה לתקן את האיפור, ואז ראיתי את רמי גרינברג, הראש עיר שלי שאני שרופה עליו, הוא כאילו הבסטי שלי, אז הייתי כזה חייבת מהר להתאפס, ואז איך שהוא נכנס הייתי כזה, אתה זוכר אותי? הוא אומר לי, ליר,
ברור שאני מכיר אותך, עכשיו זה כאילו הראש העיר שלי, וזה, וכאילו הצטלמתי איתו, והוא פשוט צחקנו כל היום, ואני פשוט מתה עליו ברמות, ובכללי אני מתה על פתח תקווה, אתם כבר יודעים את זה. אלה האנשים של העיר שלי. קיצר, היה לי כאילו יום מטורף אתמול, וזה לא נגמר. תקשיבו, אתם מכירות את זה שכשאתם כבר ביום שהוא קשה נפשית, אז כל דבר קטן אתם תפקו ממנו, וישר כאילו יהיה לכם כזה טריגר. אז איך שכאילו הגעתי הביתה, סגרתי בטעות את הדלת של האוטו על היד שלי, ושם כבר התחלתי להתפרק, התחלתי לצוח בחניון, אנשים לא הבינו מה קורה. הייתי כזה, די! אני כוח כבר ליום הזה, שיגמר כבר וזה. אני אומרת לכם, אנשים היו בטוחים שאני צריכה כאילו ללכת לבית משוגעים, אני לא צוחקת. כמות הצעקות שאתמול צעקתי על אבא שלי היא לא נורמלית, באמת מסכן, הם כל מחזור מחדש חווים אותי קיצונית ושאני צורחת עליהם, אין מה לעשות, הם מכילים את זה, הם יודעים איך אני, אבל אתמול זה היה קיצוני, ואני כל שיחה שהוא מתקשר אליי לבדוק שאני בסדר, אני צורחת עליו, די! ככה, תקשיבו, באמת מסכנים, גם אמא שלי רק חיבקה אותי, ואז בטעות היא דרכה לי על הרגל, ואני כזה, אבל למה? ככה, תקשיבו, באמת זה ימים שאני באמת לא הכרתי את עצמי, פשוט יצא לי המפלצת, באמת, איזה מזל שעברנו את זה. הייתי בים לפני איזה יומיים, והיו שם שתי בנות, מה זה חמודות, אימא'לה, באמת חמודות ברמות. עכשיו שתיהן אמרו לי כזה, תקשיבי, את נראית הרבה יותר טוב במציאות. עכשיו, מה אני אמרתי לכם? כל אחד שרואה אותי במציאות אומר לי, אימא'לה, את פי 1000 יותר יפה. אני אומרת לכם, זה מכער אותי, המצלמה פה מכערת אותי. אני אומרת לכם, אני נראית מה זה שונה. קודם כל, אני הרבה יותר נמוכה ואני גם הרבה יותר רזה. אני אומרת לכם, רזיתי ברמות. אתמול הסתכלתי את תמונות שלי והייתי כזה בהלם. תקשיבו, יובל לפני כמה ימים אמר לי משהו שכאילו לא יוצא לי מהראש. הוא אמר לי, מה זה, יש לך שערות בסנטר. עכשיו, אני אף פעם לא התייחסתי לשיער בפנים שלי, עד שכאילו, אתם יודעים, כבר נהיה מודעות לזה שבנות צובות פה וצובות פה ומורידות פה. פעם הייתי מורידה ואז זה היה עושה לי כפול, ופתאום שמתי לב שיש לי פשוט שיער בכל הפנים, ואני כאילו לא יודעת מה לעשות, כי מצד אחד אם אני אוריד אותו, זה השתעבדות, כי צריך להוריד אותו כל הזמן. מצד שני, הוא העיר לי על זה שיש לי שערות בסנטר. כאילו לא העיר לי, הוא אמר לי, יש לך שערות בסנטר. עכשיו, אני יודעת שזה מציק לך, כי אחרת לא היית אומר את זה, נכון? אז כאילו, אני לא יודעת מה לעשות, מה, אני אצבע את זה, או שאני אוריד את זה, או שכאילו, יאללה, כוסום, או שיסבול, אז יש לי שערות בסנטר, יש לך שערות בכל הגוף. אין מה לעשות, אני רקית, נשמה. בגלל שיש לי יום חתונה, אני הולכת לעשות ציפורניים, עכשיו אני כאילו כועסת על עצמי, שבתכלס מאז שיש לי חבר, אני כאילו, אני לא אגיד מזניחה את עצמי, כי אני אחת המטופחות, אבל כאילו אני כבר פחות שמה לב נגיד לדברים, כאילו אם נגיד אין לי ציפורניים, אז לא אכפת לי, אבל נגיד פעם, אם היה לי אפילו נשבר ציפורן, הייתי ישר הולכת להחליף כל שערה שיש פה בגבות, כל שפם וזה. היום, בגלל שיש לי חבר, אני כאילו, מה אכפת לי? אבל זה לא גישה טובה. שוב, הסומק הזה, אני קשה לי איתו, כי אני מתה על הגוון שלו, אבל הוא לא פיגמנטי, כאילו אני צריכה לעשות ממש ככה, כדי שיצא לי סומק, זה מחרפן אותי! עכשיו, איתך שלי הקטן, יש חברה, ואני מרגישה מה זה סקנה, כי פתאום כאילו, מה הקשר? כאילו, אימא'לה, יש לו כבר חברה, הוא כבר מביא אותה לארוחת שישי, ואני כזה, אבל זה אח שלי הקטן, הוא הרגע בן שנה, מה קשור? למרות שהיא הכי חמודה בעולם, כאילו, אושר, מהממת ברמות, כאילו, אני מה זה שמחה, כי הם מה זה חמודים ביחד, וזה גם זוגיות רצינית, אני כאילו בהלם, שאני נגיד בגיל הזה, היה לי נגיד חבר, אפילו לא היינו מתנשקים, תקשיבו, הייתי בהלם. ברמה שלנו נפגשים בגן שעשועים, אפילו הייתי מביא אותו הביתה, ברמה כזאת. וואי, הנמשים זה הדבר הכי יפה בעולם. ואף אחד לא יגיד לי אחרת. מכירות את זה שפתאום הבטן שלכם עושה כזה גררררר קולות? אז זה כל הזמן קורה לי, כשאנשים בשקט ועד אנשים זה מה זה מביך? עכשיו קרה לי, איזה פדיחה. עכשיו זה לא תגידו, שומעים את זה בקטנה, שומעים ממש כזה גררררר ככה, וזה קורה לי כל הזמן עד אנשים, ואז הם אומרים כזה, מה זה הרעש הזה? אז אני אומרת להם, אני מקרקרת לי הבטן, אבל זה היא לא באמת מקרקרת, היא מעכלת את האוכל. עכשיו לא נעים לי להגיד, אני מעכלת את האוכל, אני אומרת, היא מקרקרת כי אני רעבה, ואז היא מובן. החברות שלי, אני מוכנה, תעקבו לו סרטונים. Love you girls.